נעבור עכשיו לכתבנו אלירן טל, שהצטרף לפמלייתו של ראש הממשלה בנימין נתניהו בשורת פגישות באירופה. אחר הצהריים נפגש ראש הממשלה עם הנשיא הצרפתי מקרון, כשעל הפרק הצהרת טראמפ. שלום אלירן, אנחנו איתך. הייתה פגישה מוצלחת? שלום דנה, 3 שעות נמשכה פגישתם המוצלחת יחסית של הנשיא מקרון עם ראש הממשלה נתניהו. למה יחסית? כי היו הסכמות, למשל על העניין של השתלטות איראן גם על לבנון. אומר ראש הממשלה נתניהו, אנחנו לא נסכים לבנייה של מפעלי טילים בשטח לבנון בחסות איראנית. הרי ברור שהטילים האלה, חלקם טילים ארוכי טווח, יכוונו ויאיימו על ישראל. הנשיא מקרון מסכים איתו בסוגיה הזו וגם מוכן לשתף פעולה בעניין הזה, ויש לו השפעה רבה בלבנון. סוגיה אחרת שאין הסכמה בין האישים האלה, כמובן העניין הפלסטיני. מקרון רוצה לקדם את מסע ומתן תחת העיקרון של שתי מדינות לשני עמים, ומתכחש להצהרת טראמפ על הכרה בירושלים. נתניהו אומר, זה בסדר, אם אתם לא רוצים להכיר בירושלים, להתמודד עם זה בטווח הקצר, אבל לפחות תהיו מספיק כנים ולא צבועים ותגנו את האלימות נגד ישראל, גם הפיגוע שהיה היום בירושלים, גם ירי הטילים מעזה לכיוון ישראל, וכמובן ההסתה הפרועה ברשתות הפלסטיניות. ולא בכדי מקרון בתחילת דבריו היום בהצהרות המשותפות של שני המנהיגים מגנה את האלימות נגד ישראל בימים האחרונים. בתדרוך שערכנו עם ראש הממשלה לפני זמן קצר, בפעם הראשונה נתניהו מגבה את יו"ר הקואליציה דוד ביטן. הוא אומר, עומדת לו זכות החפות, וכשאני שואל אותו האם הוא מתכוון למנות לו מחליף, אז הוא נמנע מלהשיב על השאלה הזאת. תודה רבה אלירן.